חיים אוט מלין יפטר עכשיו. אני יכול לראות את החמישייה, אז... אני אעשה את הרקן. מה? תקשיבו, לא יאומן. עכשיו... הוא יעלה עוד הפעם, כספי וזה, עזבו את השטויות. תמשיכו לא לצאת מהרחבה שכספי ויוגב יזרקו. אבל כספי כל היום, זה לא יפה. יאללה, תעלה, תעלה. הבעיה שזה משודר, אם אנחנו מפסידים, ההוראות שלך אכלנו אותה. הכל בסדר. יוגב פתאום יקלע שלשות.